יש מחלוקת, אדם שנמצא באמצע תפילת שמע או ברכותיה, האם, וקוראים לו לעלות לתורה, האם הוא רשאי להפסיק לעלות לתורה אפילו שהוא קורא קריאת שמע? הרב בשולחן ערוך כותב, אם הספר תורה פתוח והכהן קורא את שמע, אינו רשאי להפסיק, וקוראים ישראל במקומו. אגב, וכן בתענית שאחר פסח וסוכות שקורא באחד, מן הכהן מתענה קוראים לישראל, וטוב שאלך הכהן בית הכנסת. כן, כהן קורא את שמע עכשיו. מזמינים אותו לעלות לתורה, כהן, כהן, בכבוד כהן. והוא הכהן היחידי, אז הוא באמצע קריאת שמע, לא יפסיק. יש לנו כלל גדול בתורה, עוסק במצווה, פטור מן המצווה. ועוד, שגם להפסיק בתוך קריאת שמע, הרי המשנה אומרת שאין פוסקים בקריאת שמע, אלא רק שואל מפני היראה, אם זה בתוך הפרקים, שואל מפני היראה ומשיב מפני הכבוד. ובין הפרקים, שואל מפני הכבוד ומשיב שלום לכל אדם. כלומר, אדם שהוא באמצע קריאת שמע, ונכנס אדם שהוא חייב במוראו, כמו מי? כמו אביו, שהתורה מצווה אותנו איש אמו ואביו תיראו, או רבו, מורה רבך כמורה שמיים, שהוא חייב ביראתו, או מלך, נכנס באמצע קריאת שמע, שואל מפני היראה. מותר לו להפסיק באמצע קריאת שמע, לשאול שלום עליך אבי, מה שלום אבא, מה שלום הרב. למה? כי חייב במוראה. הוא משיב מפני הכבוד. מה זה מפני הכבוד? אם היה אדם מכובד, אפילו לא אבי ורבו, אבל גדול בתורה, שנכנס לביתו, במקומו, איפה שהוא נמצא, והוא אומר לו שלום, שואל אותו מה שלומך? אם לא יענה לו, זה ביזיון. יענה לו, אפילו שהוא בתוך קריאת שמע. משיב מפני הכבוד. יורא שלום עליך, אדוני. אילו בדרך כבוד. למה? מפני שמותר להשיב שלום מפני הכבוד. אפילו באמצע הפרק. מה זה באמצע הפרק? הוא שם, והיו הדברים האלה, שהדוחים מצביך היום עלי בביך. ושם זה קרה. בתוך שהוא קורא, אמצע הפרק הוא קורא. ושם אמרו לו השלום הזה. אז אם זה מי שחייב במוראו, הוא פותח אפילו. שואל בפני היראה. שואל פה בשביל של דבר. הוא הראשון שמתחיל ואומר, שלום עליך רבי, שלום עליך אבי. ואם זה לא אבי ורבו מי שחייב במוראו, אלא רק אדם מכובד שאומר לו שלום, אז חייב להשיב לו. משיב שלום מפני הכבוד. ואם זה בין הפרקים, בין הפרקים, כמו שסיים פרשה ראשונה של שמע, חתמתם על מזוזות ביתך ובשעריך, לפני שהתחיל והיה עם שמוע, זה נקרא בין הפרקים. או סוף והיה עם שמוע, כי מהשמיים על הארץ, לפני שהתחיל ויאמר, זה בין הפרקים. אז שואל מפני הכבוד, ומשיב שלום לכל אדם. שואל מפני הכבוד, זה כל אדם שהוא חייב בכבודו, צריך לשאול בשלומו, לפתוח ולשאול בשלומו, ולהשיב שלום לכל אדם שאמר לו שלום. סתם אדם אמר לו שלום, והוא קורא קריאת שמע, ישיב לו, אם זה בין הפרקים. סתם אדם בטח ובשעריך, לפני שהתחיל והיה עם שמוע, משיב לו שלום. וכן כמי השמיים על הארץ, משיב לו שלום. יש אומרים שכל זה, קריאת שמע מדברים. יש אומרים כל זה בזמנם שהיו הולכים לתפילין כל היום. והאדם לא רואה שהוא קורא קריאת שמע. אז אם הוא ישיב לו, יש בזה עלבון. ויש אומרים, ובזמן הזה שקוראים קריאת שמע עם תלית ותפילין והסידור לפניו, והוא קורא קריאת שמע ואחד נכנס ואומר לו שלום, אז יכול לרמוז לו. לא, אני באמצע קריאת שמע, הוא קורא שמע, כן? בערבית, לא שאנחנו בערבית בביתו, באביב נכנס, הוא לא יודע שהוא בערבית עכשיו, קורא קריאת שמע בערבית, ואומר לו שלום, אם לא ישיב לו שלום, זה פוגע בכבודו. לכן צריך להשיב לו, כן? אפילו אם זה אביב, כמו שאמרנו, לא רק שהוא צריך להשיב לו, אלא חייב לפתוח לשלומו. אביב נכנס, הוא לא שואל אותו לשלומו, אביב נכנס, הוא מתעלם ממנו, צריך לקום ולשיב לשאול בשלומו. אפילו שהוא קורא קריאת שמע, כי כעת שהוא בביתו בערבית, לא ניכר שהוא קורא קריאת שמע. זה בוודאי שזה עלבון, זה לא דרך ארץ, זה לא כבוד. לכן יש אומרים, אם בכבוד בשר ודם, ובמורה בשר ודם, אמרו החכמים שיפסיק באמצע קריאת שמע, כאן קראו אותו לתורה. כבוד התורה יותר גדול מכבודו של בשר ודם. אם כן, כל שכן שיצטרך להפסיק באמצע קריאת שמע. אבל מרן לא פוסק הלכה ככה. אלא מרן פוסק, אפילו באמצע הפרקים, בין הפרקים, אפילו אמר כי מי השמיים על הארץ, ו-
וקראו אותו לעלות לתורה, לא יעלה. יש אומרים יעלה ולא יקרא, לא יקרא בתורה. אבל הרי מרן כתב בית יוסף והביא דברי הפוסקים, שאם אדם עולה לתורה ולא קורא מילה במילה, ברכותיו ברכות לבטלה. אז לכן איך יעלה לתורה ולא יקרא? לכן להלכה אין ברירה. עושים מה שאמרו רבותינו, העוסק במצווה, פטור מן המצווה. זה מה שפסק לנו מרן. אף על פי שהוא בין הפרקים, אסור לו להפסיק. יעשה לו על הגבי, הוא לא יכול לקרוא, יעלו מישהו אחר במקומו. אפילו אם הכהן היחידי בבית הכנסת, לא יעלה. אפילו קראו בשמו, לא יעלה. אשכנזים אומרים השם. אפילו קראו בשמו לא יעלה. למה לא יעלה? כי עכשיו באמצע קריאת שמע. זה נכון שאם קראו לאדם בשמו והוא לא עולה לתורה, אז מקצר חייו. אסור לו לא לעלות. אבל עכשיו באמצע קריאת שמע, אסור לו לעלות. אז לכן אומר, הקף החיים אצל הספרדים נהגו שלא קוראים בשם. כדי לא להיכנס לבעיה הזאת. אולי יש לו איזו בעיה אחרת שלא יכולה לעלות. אולי קיבל כאבי בטן. אפילו בלי קריאת שמע. קוראים לו על התורה פתאום קיבל כאב בטן. חייב לרוץ להתפנות, אז לא, למה להכניס אותו בצרות? לכן אומר הקף החיים, אצל הספרדים נהגו לא קוראים בשם לעלות לתורה. אחר כך, אחרי קריאת התורה, עושים לו מי שברך, אומרים את שמו. במי שברך אומרים את שמו. אבל כשקוראים לעלות לתורה, אומרים שלישי העולה יעלה בכבוד, רביעי העולה יעמוד בכבוד. לא אומרים את השם שלו כדי שלא להכניס אותו לבעיה הזאת. אבל אפילו קראו את שמו, ובאמצע קריאת שמע לא יעלה. ויש מחלוקת לגבי מי שנמצא בברכות קריאת שמע, בברכותיה, באמצע ויציב, או באמצע יוצר אור. ושם קראו לו לעלות לתורה. פה יש מחלוקת. התז אומר, לא אמרו שלא יפסיק אלא בקריאת שמע דאורייתא. אבל הברכות של קריאת שמע, ברבנן. וברבנן יכול להפסיק. יפסיק באמצע ברכות קריאת שמע ויעלה לתורה. אבל בעיה אחרת יש לו עכשיו, ויעלה לתורה. אם יקרא מה שאומר בתורה, זה לא הפסק גדול בתוך ברכות קריאת שמע. האם יכול לקרוא או לא? גם בזה יש מחלוקת. יש אומרים יעלה ולא יקרא. ויש אומרים איך יעלה ולא יקרא. אם לא יקרא, אז ברכותיו ולא יקרא בתורה. לכן, מרן רבי עובדיה יוסף אומר, יימנע, אפילו בברכות קריאת שמע, שם דרבנן, יימנע. למה? כי יש אומרים שזה הפסק, אם יקרא זה הפסק. יש אומרים שיכול לקרוא, ויש אומרים שזה הפסק, כמנע. אבל אם קוראים אותו לעלות לתורה בפסוקי דזמרה, שמה זה יותר קל. שמה בפסוקי דזמרה, הרי שמה מותר אפילו לענות אמן לברכות. הרי בעצם ברכות קריאת שמע לא עונים אמן לברכות. אם הוא שומע את החזן אומר, האל הקדוש, הוא לא עונה אמן. בתוך יוצא לא עונים אמן. אין אמן דברכות בתוך ברכות קריאת שמע. רק אמן וקדישים מותר לענות, ורק חמישה אמנים הראשונים. ויש ברבה עד יתברך. זהו. למה? כי יש מחלוקת אם ימשיך הלאה או לא, עכשיו באמצע ברכות קריאת שמע. אפילו באמצע פסוקי דזמרה, עד יתברך יאמר. אבל כיוון שפסוקי דזמרה יותר קל מצד זה שיכול להגיד אמנים דברכות גם כן, לא רק אמן דקדיש הוא יכול לענות, אלא גם אמן דברכות יכול לומר. אז לכן מקלים בזה. עכשיו, גם קריאת התורה, אם קראו לעלות התורה, יש לנו כאן שבח גדול שיענה לתורה, שלא יהיה ביזיון לתורה. אז כיוון שבתוך ברכות קריאת שמע הדבר הזה יותר קל, ברכות בתוך פסוקי דברה. הרי זה גם כן ברכות, ברגע שהתחיל ברוך שאמר, עד שאמר השתבח, זה חטיבה אחת. חטיבה אחת. אמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, האל ורחמן המעולה בפעמו, ברוך אתה השם מלך מעולם ותשבחו, זה ברכה. היא הברכה שפותחת את פסוקי דזמרה. והברכה שחותמת את פסוקי דזמרה זה השתבח. אסור להפסיק שמה בדיבור סתם. יותר קל מברכות קריאת שמע, אבל עדיין אסור להפסיק בדיבור. אני שומע לפעמים אנשים לא כל כך יודעים את ההלכה הזאת. שואל, מדבר עם חבר שלו, בואו תיכנסו, בואו, הגיע, אפשר להיכנס, הם סיימו, אפשר לצאת, אפשר להיכנס. אדוני, אמצע פסוקי דזמרה, או קוראים לו שיעלה חזן. בכבוד, תעלה חזן. אדוני, אתה אמרת ברוך שאמר, עוד לא סיימת להשתבח, איך אתה מדבר? איך אתה אומר לו, תעלה, תראה, תשב. יושב בדד וידום.
לא יאמר לו מילה, לא יאמר מילה, יכול לרמוז, ברמז, יעשה ברמז אם רוצה לעלות, אבל לא ידבר, אבל היה קריאת התורה, יכול להקל, היה קריאת התורה, קראו לו לעלות לתורה בו בתוך פסוקי דזברה, יכול לעלות, יעלה לתורה, יברך בתורה ויקרא בתורה, יקרא עם השליח ציבור מילה במילה. למה? כי פסוקי דזברה פחות חמור מאשר קריאת שמע. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. וחבר הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זוכות את ישראל.